ישר אחרי טיימאוט. לא להאמין, פעם שנייה שזה קורה במשחק הזה. 20-13. הוד השרון, אם היא תחזור עכשיו, אם הוד השרון תחזור למשחק הזה, לא, באמת. זה הולך להיות נס. תקשיב, 8 אייסים עד עכשיו במשחק. ריבונו שלי עובר את הרשת. 6 חסימות. 21-13. הספירה של מכבי כלל ביטוח לאחור נמשכת. 4 נקודות לתואר אליפות שישי בהיסטוריה של הצהובים. משחק מושלם מבחינת מכבי תל אביב. 6 חסימות במערכה הזאת. 4 אייסים. אי אפשר לבקש יותר מזה. האליפות הראשונה של תל אביב ב-1976 הייתה האליפות הראשונה של קבוצה עירונית. עד אז הקיבוצניקים שלטו באליפויות. לא רק המעפיל, הפועל בית זרע, הפועל עין שמר, הפועל שרית, אפילו הפועל נגבה הדרומית, וגם הפועל המעפיל כמובן, עם הריצה המופלאה שלה ל9 אליפויות רצופות בין 1963 ל-1971. אבל אז השתלטה לעניינים הפועל עין המפרץ כפר מסריק, שזכתה ב4 אליפויות עד לזכייה הראשונה של תל אביב, כאמור ב-1976. חילוף של תל אביב, חוזר שון פייגה במקומו של מרטין עפרון, הוא כנראה ישחק את הדקות האחרונות. ולא רק הוא, גם זיו שמש מקבל הזדמנות להגיש סרב במשחק האליפות של תל אביב ב-22-14. גם נותן חילופים של א' חלק הכרח במשחק, אבל חלק גם חילופים של כבוד לשחקנים שהיו חלק מהעונה הזאת של מכבי תל אביב, וחלק ממה שנראה הולך להיות זכייה בדאבל. 7 נקודות יתרון, פער שצריך להספיק לאליפות של תל אביב. חוזר אריק אילמן. זיו שמש בחיוב גדול קיבל את הדקות שלו, אגב הבן של שרגא שמש, היושב ראש של מכבי כלל ביטוח תל אביב, האיש שרוצה אירופה בעונה הבאה, קיבל תיאבון מהכדורגל והכדורסל, במיוחד מהכדורסל. קהל כזה באירופה זאת תהיה חוויה. הסרב של לידור אלמוג בצד השני, הבן של היושב ראש של מכבי מרצים זולון השרון. אמרנו שזה ענף משפחתי. הכדור לפייגה, יש לו 4 נקודות במשחק. כדור עולה עם נותקביץ' לסטויאנו, ופאטי נחסם. איזו נקודה גדולה ואיזה בלוק של תל אביב. 23-15. 2 נקודות. עוד פעם שלהוד השרון יש כדור נקודה, ועוד פעם לא מצליחים, זה פשוט מדהים היום. כמה עצוב לי שהוד השרון לא יכלה דווקא במשחק הזה לתת פייגה, לתת לנו דרמה גדולה. כי שתי הקבוצות הטובות ביותר בשנתיים האחרונות בכדורעף הישראלי שוב מגיעות לסדרת גמר. העונה שעברה הייתה של הוד השרון עם ניצחון 3-2 בסדרה. כל קבוצה שמעה על הביתיות שלה, הביתיות של הוד השרון שיחקה תפקיד, והיום מכבי תל אביב מנצלת את הביתיות שלה בה"א הידיעה. אין ספק, ואני רוצה להגיד לך שמכבי תל אביב, מעבר לעובדה שהוד השרון לא מצליחה, תלו שמכבי תל אביב לא נותנת לה סיכוי. 7 חסימות במערכה הזאת ו4 אייסים. זה אדיר, זה נתונים אדירים. והנה שיבולושני, הוד השרון התגעגעו לנקודות שלו, יש לו 14 הערב.